שלום. עוד מעט ייכנס החג, ואיתו אנחנו נקבל את פני האורח הראשון שלנו, אברהם אבינו. אברהם אבינו מאוד מחובר לחג סוכות, כי הוא מכונה בפסוק בתהילים וגם בחז"ל, איתן האזרחי, הוא נקרא אזרח, ואנחנו יודעים הרי שהמצווה בסוכה זה כל האזרח בישראל ישו בסוכות. באמת ההגדרה של אברהם כאזרח היא קצת מפתיעה, כי הכינוי שחז"ל מכנים את אברהם זה שהוא היה תחילה לגרים, הרי אברהם לא היה שייך לעם ישראל לפני שהקדוש ברוך הוא בחר בו ואמר לו הולך לך מארצך. הוא היה הגוי, והוא התגייר ונכנס לעם ישראל, אז הוא הגר הראשון בעם ישראל. אזרח זה ביטוי של, אדם שהיה יהודי מבית ומן הלידה, מיומו הראשון. אז איך מכנים את הגר הראשון אזרח? מסביר רב צדוק, אברהם כל כך נכנס למידת הקדושה, כל כך עשה שינוי מהפכני באישיות שלו, ונפתח לעולם חדש של קדושה, עד שהעבר שלו כאילו נמחק. והאישיות שלו מחדש נפתחה כאילו מאז ומעולם היה שייך לעם ישראל. והיינו מפני שנתברר אחר כך עד שהשם יתברך העיד עליו ששורש תולדתו היה בקדושה. לכן אברהם מציין אצלנו את החיבור לקודש. אברהם מציין את מידת החסד. החסד האינסופי ששופע מהקדוש ברוך הוא אלינו. החיבור התמידי הקבוע שבינינו ובין הקדוש ברוך הוא. זה הפן הראשון, זה הנקודה הראשונה שנבנית בנו ביום הראשון של חג הסוכות. חיבור קבוע ונצחי לקדוש ברוך הוא. בהקשר הזה אומר רב צדוק, יש משפט בגמרא במסכת ברכות שהוא נאמר בדרך כלל ברוב ימי השנה בהתנצלות, אבל בחג סוכות קוראים אותו אחרת. הגמרא אומרת, גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רצונך, רק השיעור שבא אישה מעכב. אנחנו רוצים לעשות את רצונך, אבל מה לעשות? השיעור שבא אישה מעכב. בחג סוכות קוראים את המשפט הזה אחרת, מנגנים אותו אחרת. גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רצונך. מי אנחנו? אנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים לעשות את רצונו. אנחנו שייכים לחיבור של אברהם אבינו. נכון, יש שיעור שבא ישא שמעכב, בסדר, אבל ההגדרה הבסיסית שלנו, שמתגלה כבר ביום הראשון של חג הסוכות, זה רצוננו לעשות את רצונך. זה החסד האלוהי שמחבר אותנו אליו, זה קדושת אברהם שמביאה אותנו לשמחה גדולה. חג שמח.